אז מה מצב אנשים כאן? אורנדם, ואנחנו משחקים מיינקראפט, בלוקים בלוקים בלוקים. יואו. וואו! פאק יא. אומי זומי וורלד. לפי מה שאתם יודעים, כל דבר אצלי זה אומי זומי. אוקיי, אז דבר ראשון, מה שיש לי להגיד לכם זה... דבר שני, אין לי מושג מה אני עושה, אבל בסדר. שיהיה. בוא נראה מה יהיה. לילה. היה לנו איזה ראשים ירוקים קופצים. היה לנו איזה ראש של קריפר ענק קופץ כזה. אתה רואה חזיר בדיוק. וואי, תמנון! באמת, תראה. לא ידעת? בוא נהרוג אותו ונאכל. איך אפשר להרוג תמנון לא לעזאזל? נאכל תמנונים. מה זה? מה זה? מה זה זה? ג'וקים, ברח מזה, זה Oh, ג'וקים, fuck. זה לא התמנונים. אבל הם טובים. או פאק. איזה מוזיקה דרמטית? שיפסיקו עם המוזיקה הזאת! בלוקים, בלוקים, בלוקים. לה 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 לה. וואי, אתה שם עצמי. שוברים עצים. שיט אחי, העכביש בא אליי. מאיפה אתה יודע? הנה אני רואה את התמנון המזדרגג הזה. אז זה תמנון. איפה הוא? הנה! מה אתה חופר? הם לא באים, הם טובים. תראה זה. או שיט. שלא יבוא, שלא יבוא. התמנון לא עושה לך כלום. שלא יבוא, שלא יבוא. התמנון לא יכול לרצוח אותך. זה עכביש. זה תמנון, מה שהיה שם זה היה עכבישים. אתה בא להגיד לי שזה תמנון? זה עכביש. זה תמנון עכביש. זה תמנוקיש. לא, אי אפשר לחצוב את זה. אני חוצב דברים עם פרח. וואו! זה הגיוני, ועוד לא קיבלת מזה כלום. תחצוב עץ, נו. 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 טוב, זה עולם ממש משעמם ומוזיקה דרמטית. נצא לאחר הזה קיוט, ממשיכים עולם חדש. לא, בואו מזומי. מזומי. מה בא לכם, אומי זומי? פאק יא? פאק יו? טוב, נמשיך באומי זומי. מה אתה אומר, הם? לחץ פליי. טוב, הם אומר ללחוץ פליי. אז תמשיך אותי מכאן. שלום, אני הם. כן. נתחיל. איפה אנחנו? מה? שיט, אנחנו בלילה. טוב, בוא נחצוב דברים. לחצוב. מה נחצוב? מלא. שנייה, נפלתי פה. מה? לא שמנו את זה. איירון. אוי. אפשר לעשות כלום עם איירון. זה בסה. בוא נעלה למעלה. אין זומבים? כאילו. טוב, כנס לי פה. קח עץ. נעשה את זה.
טוב, עכשיו... וואי, בוא נעשה עם אייפון. לא. אתה נשמע כמו פוץ, תתחיל להמיר את העניינים. אני מה זה... סתם. בוא נבנה משהו. למה זה לא נותן לי? טוב, אני כוח. בוא נחפש זומבים. נהרוג זומבים עם מחצבה. פה זומבים, בוא נרצח אותם. מה? בלוקים. למה זה במדרגות? איך העץ עומד במדרגות בדיוק? What the fuck? זה טמטום. וזה הכי מטומטם. קורטים את החרא הזה והעץ עדיין לא נופל. טוב. מה נעשה? בלוקים. איזה מוזיקה מעצבנת. יופיע פה איזה סלנדרמן, מה זה? מוזיקה מטרידה. אמא! סלנדרמן! אחי! פאק. או שיט. מהר, אני נכנס לאיזה מערה. מהר. אמא לי. לפני שהוא צריך אותי. אמא! סחטוק. מהר. אמא לי. ג'וקים. בוא'נה, מתקיפים אותנו מכל הצדדים, אני רואה. טוב. שיט, אני לא מגיע. נו, שים את זה. לא. זה לא מגיע. נחסום פה בינתיים, בשביל שלא נמות. מלא. טוב שיהיה פה קצת אוויר. פאק. לא סובל את הסלנדרמנים האלה. פעם שיחקתי, אני הולך לשם ואני קולט אותם עם איזה... וואי, הם תמיד לוקחים חול והולכים עם זה. איזה מפגרים. נו, מתי יהיה יום? פאק. ג'וקים. זה אני, כן. אמא, איפה הג'וקים? איפה הג'וק הזה? לא סובל את הג'וקים האלה. נו, מתי היום? יש. היום מתחיל. יש. טוב, עכשיו לא נפחד לעלות למעלה. הקטע מפחיד. קטע מכריע אם אנחנו מתים או לא. אין ג'וקים, אין סלנדרמנים. בוא נבדוק. נסרוק את הסביבה. מה זה שם?
מה? איפה הג'וקים לעזאזל? יש פה צליל של ג'וקים ואין אותם פה. אין מלא. אבל באמת שיש פה צליל של ג'וקים ואין פה ג'וקים. איפה הם? עכשיו לא ניפול לחור הזה. מה? היה פה ג'וקים. טוב, בוא נהרוג פרה. אין פה פרות, אז נהרוג חזיר. יא לא כשר. מה אתה עושה לא כשר? לא כשר. איפה אתה? בוא לפה. איפה אתה? בוא, מה אתה בורח? נו. יש. קיבלנו חזיר. בוא נאכל חזיר. טוב, עכשיו אני מעביר את המשחק ל-M. אבל אני יא חתיכת פידיט. נכון, אני... איזה ילד מפגר. וואו, העכבר עובד. אוקיי, שמעו. הוא דיבר על חזיר ועל עכביש. אתם יודעים מה יצא לי? יצא לי לחשוב על כבשביש. יש פה חזיר שרוף. חזיר שרוף. תביא את החזיר השרוף. טוב, אז עכביש וחזיר זה יהיה עכבש חזיר. זה לא, פאק איט. מה זה היה? היה זה בוא נשיג ברזל. תחבור למטה שנשיג ברזל. אתה חזיר, נו. תמות יא מניאק. מה? תטבע, בדיוק, תטבע. לאן אתה בורח? במבוק. נותן לו בטוחס שלך, יא מניאק. תחזור. יש, בייקון, וואו. בחיים שלא שמחתי כל כך מבייקון. איפה בייקון? בייקון או בייקון. תחזור. יש שם במבוק. לי. בוא נלך להשיג את הבמבוק האבוד. את הבמבוק האבוב. וואי מקסימום שומע. זה זומבי? כן, זה זומבי אחי. בטוח? כן, פאק. אני יכול להרוג אותו, לא? שבוא אני פצפץ אותו. איפה? הקרובה אתה בורח. כן, אני שומע כאילו מישהו נחנק. איפה אתה? זה נוזלת. בוא נמצא אותך, נשבור אותך. טוב, אין לי כוח אליו. אני יותר מדי מפחד. שיט, אני אעזוב את הבית. איפה הבית שלנו? שם. אני לא זוכר איפה הבית, עד שהשקענו בו מאמצים רבים. זה לא בית, זה... את חפירה. כן, את הבקתה שעדיין לא בנויה. זה לא הביתן שלנו. איפה, לבור? בוא אל תיכנס, פה זה כל קריפר. מה זה? קריפר במנהרה. אם אתה נוגע בו הוא מתפוצץ. מה זה? ברח. פאק, בוא. אם אתה נוגע בו הוא מתפוצץ, יא מטומטם. פאק. וואי, זהו. שיט. הוא ירוג אותך. בוא, אני אפצפץ אותך. בוא, יא מניאק. אם אתה נוגע בו הוא מתפוצץ, זהו. התפוצץ. יש? יש, צריך... תאסוף את זה. מה זה? שחור.
זה? עם זה נעשה ברזל. יוהו, מה זה החרא הזה? בסוף אתה תבין. יוהו, מה זה החרא הזה? עוד מעט תבין. זה גם? לא צריך לאסוף את זה, אז למה אספתי את זה? סוף שניים. יוהו. טוב. עכשיו בוא לבית שלנו. טוב, אתה אומר שזה טוב, זה אוסם. איך אני עכשיו משיג שוב פעם חיים? אין לי כוח לקריפר אז... חליטה, נפצעת. חבל שלא מתת. שיט, יש עכשיו ערב. איפה הבית? רוץ, הבית שם. אצלנו, לא אצלכם, כן. לא תבין איפה זה שם. תחפש משהו שדומה לאתר חפירה, רוץ. אוי, החזירים המניאקים האלה. הנה זה נראה לי. כן, הנה היה... דוק. נדמה לי, כן, זה. כן. אוי שיט, לאן אני הולך? מצאנו. יש, מצאנו. אז למטה, קח את החפה הזה, ואז... מה זה החרא הזה? את מה לקחת, אחי? אני אגיד לך, תרד למנהרה למטה. רגע, עוד שנייה. תיזהר. ממי? כי יש שם חור ואפשר ליפול. ליפול עמוק בשירותים? לא, לא לזה, לא לזה. שמתי חרא, עוד חרא למטה. אוי שיט, למטה. צריך לאכול, חכה, נאכל קצת... עוד מעט. אוי, אופס! פשוט שברתי את הקיר במקום לאכול. אוכל, יא מניאק. בסוף עושה ברקס. זה טו. מה צריך לאסוף? תבוא לפה. תלחץ על זה. שים את זה פה. מהיר. שים את שניהם לפה. שים את זה פה. לא תחזיר. אז את מה לשים שמפו? חייב לעבוד נראה לי. לא עובד שום שמפו. צריך מרכך, נו אמרתי לך. מה הקשר? בואי נשים אבו בייקון. לא, מה הקשר? מה צריך... לא, מה צריך להשיג פה? לא, שים אחד פה. שים אחד של זה פה. אחד. שמתי אחד, תרגיע. אז למה זה לא עובד? מה קרה? לחץ פה על האש. אפשר מאוד לטש. למה? חייב לעשות איירון. אוי, זה לא נורא. אהה. יוטו. לא. שים את השחור בשחור, קורל. זה היה רשום שם קורל. את השחור ובשחור ושבשחור. לא, מה? מי שם את החור? אני אולי. שיט. מה? זה מה שהיה פה את הסלנדרמן. אה? הסלנדרמנים האלה הם תמיד לוקחים את החור. אתה מנסה להפחיד אותי? לא, אני רציני. טוב, אומר שהולך להיות פה סלנדרמן. די, הוא עובר ממקום למקום תוך שנייה. או ששכחתי איך אני בונה פה. דפוק. טוב, אבל צריך זה. דלת? כן, נו מה, איך נשיג דלת עכשיו? יש מישהו. מבקש מאיזה קריפר. מי זה קריפר? הירוק הזה שהתפוצץ. יש לו איזה דלת להביא לנו. טוב, אתה רוצה לשאול את הקריפר? לא. אבל איך ידעת שזה קריפר? רציתי להרוג אותו, חשבתי זה זומבי. אני יודע איך נראה קריפר ואיך נראה זומבי. זומבי נראה בבגדים שלך, רק עם פנים של קריפר. קריפר הוא כולו קריפר. מה לא מובן? טמבל. וואי, תלחץ על זה שנייה. טוב, בוא קח צחק קצת. תלחץ על זה שנייה. תעשה מצווה. קח את השחור. מה נעשה עם השחור הזה? שים את השחור פה. למה? נו, שים עוד שחור פה. איפה? לכי למעלה? כן. נו. תוריד אותו עד למטה. נו. עכשיו שים מקל. מקל זה? סטיק? נו. עכשיו שים חזיר. למה? שים. לשים חזיר אתה אומר? כן. אחד? איפה? פה. עכשיו, קח את השיח. וואלה, נראה לי מנסה לעבוד על הילד הזה. נו, שיח. שים פה. פה. ועכשיו תחזיר את הכל. ועכשיו תחזיר את הכל?
ילד קקה. זה כיף היה לעבוד עליך. לא חשבת שאני כבר עובד עליך. מכיר, תביא. תפסיק לשיר. זה לא מקורוק פה. אתה שר. רגע, איך אני אשיג חלונות? כך צריך לי קצת. תתקשר לביג. מבקש מאיזה מישהו שיביא לנו חלונות. ועכשיו בואו, סתם, מי צריך את תום? הוא הלך. הוא מת. סתם. יש חושך. וזה עושה לי תחושות לא טובות. יש חושך, ונפלתי. שיט. אורן, עלו לנו קצת החיים. זה טוב. זה עושה. בוא נוסף את האיירון הזה. שאני לא זוכר למה צריך אותו. מה אתה משחק לי פה? באיזה משחק פג? עכשיו אני עושה פה חפירה, אני מחפש יהלומים. אתה יודע שיש פה באמת יהלומים? טה-דה-דה. פאק, לא רואים כלום. צריך מנהרות, אבל אני לא יודע איך עושים אותם. שט. יכולים. עכשיו צריך לסדר את הכל. נראה לי אני אעלה עד הסוף, יבוא איזה קריפר יפוצץ לנו את הכל. איזה חרא זה הולך להיות. לא. זרקתי את החפירה. איפה הוא? הנה. לעלות. ולעלות. איפה אני? הנה אני. מזל שאין איזה זומבי פה. מקווה שלא פתחתי פה לשטן. למה הוא לא רופא שיניים. בוא נשים 2 מקלות. ונשים קול. אולי זה יעשה משהו. לא. בוא נעשה נשק עם חזיר. טוב, אז זהו, נראה לי שלהיום צילמנו מספיק. ואני מעביר בינתיים לאור. לפי מה שהבנתם עשינו פה איזה 1000 החלפות, אבל לא נורא. טוב, שבוע הבא אנחנו נשחק בסלנדרמן. יהיה קצת מפחיד, בעיקר אמי ישחק. מה זה? אין לי כוח לזה. אני מפחד פה איך קוראים לו? קריפר. לקריפר הזה וכל החרא הזה. טוב, תודה שצפיתם. תודה שנהנתם. אם נהנתם. אנחנו היינו O&M. יאללה ביי.